שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לסרטון האחרון של פרק 9. ראינו מה זה מטריצה לחסינה, עכשיו נראה מה זה אופרטור לחסין ומה הקשר ביניהם. אז בואו נתחיל. אז יש לנו A ו-B, שתי מטריצות ריבועיות מסדר NLN עם איברים בשדה F. בואו נזכר במושגים שראינו ובקשר בין המושגים האלה. מטריצה B דומה ל-A אם קיימת P הפיכה כך ש-B שווה ל-P-1 AP. ראינו שתי מטריצות A ו-B הן דומות אם ורק אם הן מייצגות את אותו אופרטור T, וראינו שמטריצה A לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית. עכשיו בואו נקשר את שלושת הדברים האלה ביחד ותראו מה יוצא. A לחסינה מעל F פירושו שקיימת D אלכסונית כך ש-A ו-D דומות. רגע, אבל לפי מה שכתוב פה, A ו-D דומות פירושו ש-A ו-D מייצגות את אותו אופרטור T. אז רגע, זה אומר שניתן לייצג את T באמצעות מטריצה אלכסונית D. וזה מה שמאוד רצינו לעשות. האם אפשר לייצג את T באמצעות מטריצה אלכסונית? והנה אנחנו כבר רואים איך מתכנסים לכיוון הזה. ולכן בשיעור הזה אנחנו נרצה להגדיר מה זה אומר שאפשר לייצג את T באמצעות מטריצה אלכסונית, ואיך זה קשור למטריצה לחסינה. בואו ננסח את ההגדרה. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. עכשיו, T נקרא לחסין, או ניתן ללחסון מעל F, אם קיים ל-V בסיס B, כך ש-T לפי B אלכסונית. כלומר, מה זה אומר אופרטור לחסין? אופרטור לחסין פירושו, אפשר למצוא איזשהו בסיס, כך שהמייצגת של T היא אלכסונית. ואז, בהינתן נוסחה, אני אחפש לי בסיס B כזה, אם הוא קיים, שייתן לי מטריצה מייצגת אלכסונית, ומרגע זה ואילך נשים את הנוסחה של T בצד, ונעבוד רק עם המטריצה האלכסונית. איזה כיף לנו, אבל בשביל זה צריך עוד לעבוד. בואו נראה דוגמה. אז יש לנו כאן העתקה ליניארית T מ-R2 ל-R2 שמוגדרת על ידי T של AB שווה 2A ועוד B, 3B. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? דבר ראשון, בואו נמצא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס הסטנדרטי E. את זה אנחנו יודעים לעשות בעל פה. לא צריך להתאמץ יותר מדי, אנחנו כבר יודעים איך זה ייראה. מקדמי A עמודה ראשונה, מקדמי B עמודה שנייה, קיבלנו 2, 1, 0, 3. אתה אומר ש-T לא לחסין? וואו, שימו לב להגדרה. ההגדרה אומרת, קיים ל-V בסיס. אנחנו כרגע נמצאים מעל R. מעל R שדה אינסופי, יש לנו אינסוף בסיסים. בדקנו אחד וזה לא עבד. זהו? זה אומר שהאופרטור שלנו לא לחסין? לא, זה אומר שצריך להמשיך לחפש. יש לנו בערך עוד אינסוף אופציות לבדוק. אז בואו, כרגע נשאיר את זה בסימן שאלה. כן או לא? צריך להמשיך לחפש. בואו ננסה עכשיו למצוא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס, לא הסטנדרטי, אבל המשנה לסטנדרטי. זוכרים? 1, 0, 1, 1. בואו נבנה מייצגת, רק הפעם צריך קצת לעבוד. T של 1, 0, נציב פה 1, 0, נקבל 2, 0. את 2, 0 צריך לכתוב באמצעות הבסיס B. זה פעמיים הראשון ועוד 0 השני. T של 1, 1, תציבו, יוצא 3, 3. את 3, 3 צריך לכתוב באמצעות הבסיס הנתון. 0 פעמים 1, 0, 3 פעמים 1, 1. זהו, לכן המטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B היא 2, 0, 0, 3. היי, קיבלנו מטריצה אלכסונית. זה אומר אם כך שלא צדקת, יצא לנו ש-T לחסין. הצלחנו למצוא בסיס שלפיו המטריצה המייצגת היא אלכסונית. אתה אומר שהיה לי מזל, תחשבו רגע. אמרנו, יש לנו אינסוף בסיסים, צריך קצת יותר ממזל בשביל שמתוך כל אינסוף הבסיסים ניפול דווקא על הבסיס הנכון B, ולכן זה לא מזל. איך מוצאים בסיסים כאלה? בשביל זה נצטרך להיפגש בפרק 10. בינתיים בואו נראה עוד דבר מעניין שקורה כאן. שימו לב, קיבלנו בעצם שהמטריצה הזאת 2, 1, 0, 3 מייצגת את T לפי E. המטריצה הזאת 2, 0, 0, 3 מייצגת את אותו אופרטור T לפי בסיס B. זוכרים? שתי מטריצות מייצגות את אותו אופרטור, מה זה אומר? שהן דומות. כלומר, המטריצה
הזאת, 2, 1, 0, 3, דומה למטריצה האלכסונית 2, 0, 0, 3. זה אומר ש-A הזאת לחסינה. שימו לב מה קרה. T לחסין, מטריצה מייצגת לחסינה, זה במקרה? ממש לא. בואו נראה את המשפט שעושה לנו את זה. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. שימו לב מה אומר המשפט. T לחסין, אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלו לחסינה. איזושהי, לא משנה איזה תבחרו. למה לא חשוב איזו מטריצה מייצגת אנחנו בוחרים? כי כולן דומות, הן כולן מייצגות את אותה העתקה, אז כולן דומות, ולכן אם אחת תהיה דומה לאלכסונית, כולן יהיו דומות ביניהן ויהיו דומות לאותה אלכסונית. לכן ניקח מייצגת אחת, לא משנה איזה, נבדוק אם היא דומה לאלכסונית, ואם כן, זה אומר ש-T לחסין. ואם T לחסין, אז המטריצה המייצגת שמצאנו, גם היא לחסינה. זה מה שהמשפט אומר. אם כך, הנה ההוכחה. דבר ראשון, ניקח איזשהו בסיס S של V, לא משנה איזה, נבנה מטריצה מייצגת לפי S, ופשוט נסמן אותה ב-A. יותר נוח להוכיח עם השם A מאשר TS. ולכן, מה אנחנו עומדים להוכיח? נוכיח ש-T לחסין, אם ורק אם A לחסינה. ומי זו A? איזושהי מטריצה מייצגת. יש לנו פה משפט דו-כיווני, אם ורק אם, נתחיל בכיוון הראשון, נתון ש-T לחסין, צריך להוכיח ש-A לחסינה. מה זה אומר ש-T לחסין? T לחסין פירושו, לפי ההגדרה שעכשיו נתנו, שקיים בסיס B של V, כך שהמייצגת של T לפי הבסיס הזה היא מטריצה אלכסונית D. לכן A ו-D מייצגות את אותו אופרטור. A מייצגת לפי S ו-D מייצגת לפי B. אז אם A ו-D מייצגות את אותו אופרטור T, מה זה אומר? נכון, ש-A ו-D דומות. רגע, אם כך, A דומה למטריצה אלכסונית, כי אמרנו ש-D היא מטריצה אלכסונית, ואם A דומה לאלכסונית, מה זה אומר? זה אומר ש-A לחסינה לפי ההגדרה של אחסון מטריצה. סיימנו את הכיוון הראשון. הנה הכיוון השני, נתון ש-A לחסינה. צריך להוכיח T לחסין. עכשיו בואו נסתכל מה זה אומר ש-A לחסינה. הנתון ש-A לחסינה אומר ש-A דומה למטריצה אלכסונית D. רגע, אז A ו-D מייצגות את אותה העתקה, כי הן דומות, מטריצות דומות מייצגות את אותה העתקה, את אותו אופרטור. לכן A ו-D מייצגות את אותו אופרטור T. מה זה אומר שמייצגות את אותו אופרטור T? זה אומר שגם D מייצגת את T. מה זה אומר ש-D מייצגת את T? שקיים בסיס B, כך ש-T לפי הבסיס B הזה שווה למטריצה D האלכסונית. רגע, אז הצלחתי למצוא מטריצה מייצגת אלכסונית. מה זה אומר לפי ההגדרה? ש-T לחסין. זהו חברים, זה מסיים לנו את ההוכחה של המשפט. בואו נראה עוד דוגמה. ניקח את האופרטור T מ-R3 ל-R3 שמוגדר על ידי T של V שווה AV. T של V יהיה איזושהי מטריצה A כפול V. מה אני צריכה לתת לכם פה כדי שנדע איך מוגדר העתקה? את המטריצה A. הנה המטריצה A שלנו, 1, 2, 3, 2, 4, 6, מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. מקווה שאתם זוכרים אותה מסרטונים קודמים. למה? כי בסרטונים קודמים ביקשנו, קודם כל שימו לב, אם יש לי ש-T של V שווה ל-AV, וזו המטריצה A, בסרטון קודם ראינו שבמקרה הזה המטריצה A היא המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי E. A היא המייצגת לפי E, כאשר העתקה שלי הולכת מ-Fn ל-Fn, והיא מוגדרת על ידי T של V שווה ל-AV, אז A מייצגת לפי סטנדרטי, את זה כבר ראינו. לכן, במקרה שלנו, המטריצה A הזאת של העתקה, היא איזושהי מטריצה מייצגת של T לפי איזשהו בסיס. רק מה? כדי שזה יעבוד, צריך שהבסיס יהיה סטנדרטי. זהו. עכשיו נזכר מה עוד ראינו. לגבי המטריצה הזו ראינו שעבור המטריצה P הזאת, ההפיכה הזאת, מתקיים P מינוס 1 AP שווה למטריצה האלכסונית D 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 2. את זה ראיתם שיעור קודם, בדקתם לבד. אני ניחשתי עבורכם את המטריצה P
וקיבלנו מטריצה אלכסונית D. זה אומר ש-A לחסינה, כי A דומה למטריצה האלכסונית הזאת. ולכן, לפי המשפט, אם איזושהי מטריצה מייצגת של T היא לחסינה, גם T לחסין. עכשיו אנחנו יודעים ש-T בוודאות לחסין, כי כבר ראינו ש-A לחסינה. לכן זה אומר שיש איפשהו איזשהו בסיס של R3, שאם אני אבחר לבנות את המטריצה המייצגת של T, לפי אותו בסיס B שאני עדיין לא יודעת מי הוא, במקום לפי הבסיס הסטנדרטי, אני אוכל לקבל מטריצה מייצגת אלכסונית. איזו? את ה-D הזאת שפה. מה אנחנו רוצים לעשות? לנסות למצוא את הבסיס B הזה. למה? כי אז במקום לעבוד עם המטריצה הזאת, נוכל לעבוד עם המטריצה הזאת. תראו איזה כיף לעבוד עם מטריצה אלכסונית כזאת, עם כל כך הרבה אפסים, לעומת המטריצה A הזאת. אז בואו נחפש בסיס B של R3, כך שהמייצגת את T לפי B שווה ל-D. A לחסינה, T לחסין, בוודאות קיים בסיס כזה. בואו נמצא אותו. אכן, D שווה ל-P-1 AP, בואו נזכר בנתונים. A זו המייצגת לפי E, ולכן בואו נציב אותה כאן ונקבל. D שווה ל-P-1 TEP. אבל רגע, P היא מטריצה הפיכה. בגלל שהיא מטריצה הפיכה, היא מטריצת מעבר בין הבסיס E, אחד שאני בוחרת, ואחד שנובע. כל מטריצה הפיכה היא מטריצת מעבר בין בסיס נתון, במקרה שלי אני רוצה שהבסיס הנתון יהיה E, לאיזשהו בסיס B. לכן שימו לב, אם אני אמצא את הבסיס B הזה, תראו מה יהיה כתוב כאן. פה יהיה כתוב TE, פה יהיה מעבר מ-E ל-B, פה יהיה מעבר מ-B ל-E, ולכן מי תהיה המטריצה D? נמצא את B, ואז נקבל TE, כשזאת מ-E ל-B, המכפלה הזאת נותנת לנו T לפי B. אבל המכפלה הזאת נותנת לנו את D, ולכן TB שווה D. כל שנותר לנו לעשות זה למצוא את הבסיס B, כך שהמטריצה P היא מטריצת המעבר מהסטנדרטי ל-B. מזל שבחרנו בסטנדרטי, כי כשאני יודעת שיש לי את הבסיס הסטנדרטי, במטריצת המעבר מסטנדרטי לאחר, האחר נמצא בעמודות. לכן הבסיס B זה עמודות המטריצה P. בואו נזכר בהם. 2 מינוס 1 0 הייתה עמודה ראשונה, 3 0 מינוס 1 הייתה עמודה שנייה, 1 2 מינוס 1 הייתה עמודה שלישית. כלומר, כתוב כאן שאם עכשיו ניקח את העתקה שלנו TV שווה AV, ונבנה מטריצה מייצגת, לא לפי סטנדרטי, אלא לפי הבסיס B הזה, אנחנו נקבל שהמייצגת היא האלכסונית D שלנו. אתם רוצים לראות את זה? בואו נעשה את החשבון. נבנה את המטריצה המייצגת של T לפי הבסיס B. T של העמודה הראשונה, 2 מינוס 1 0, שווה המטריצה כפול העמודה. כך מוגדר T, A, V, ולכן זה A כפול 2 מינוס 1 0. תעשו את החשבון, תקבלו 0 0 0. טוב, לכתוב 0 0 0 אנחנו כבר יודעים. הלאה. T של 3 0 מינוס 1, האיבר השני בבסיס. גם זה שווה 0. טוב, גם זה לא צריך לכתוב, אנחנו כבר יודעים לכתוב את 0 כצירוף לינארי של בסיס. בואו נעשה חשבון של השלישי. T של 1, 2 מינוס 1, תכפלו ותקבלו 2, 4 מינוס 2. טוב, עכשיו צריך לעשות חשבון. את 2, 4 מינוס 2 צריך לכתוב באמצעות הבסיס B, באמצעות שלושת אלה. אבל זה בדיוק 0 פעמים הראשון, ועוד 0 פעמים השני, ועוד 2 פעמים השלישי. זהו, סיימנו לכתוב. ולכן מהי המטריצה המייצגת? המטריצה המייצגת שלנו, T לפי B, שווה בדיוק העמודה הראשונה עמודת אפסים, העמודה השנייה עמודת אפסים, והעמודה השלישית 002. 002. וזו בדיוק המטריצה D שלנו. מצאנו את הבסיס. זהו חברים, סיימנו, ובזה סיימנו את כל פרק 9. ניפגש בפרק 10. מה נעשה שם? שם נראה שלא באמת היה לנו מזל בלמצוא את הבסיסים האלה או את המטריצה P. שם נלמד איך עושים את הדברים האלה, נלמד מתי אפשר לעשות אותם, ועוד הרבה מאוד דברים יפים. אז תודה רבה לכם בינתיים.